ומצטרף אלינו בעניין הזה צביקי טסלר, לשעבר פרויקטור ההילולה במירון. שלום לך. שלום, ערב טוב. כן, אז לאורך כל היום הזה אנחנו שומעים אנשים שהיו עולים למירון שנים רבות ואומרים בכל שנה הרגשנו כאילו הדבר הזה נגמר בנס עד לשנה של האסון. מדינת ישראל הפנימה מה היא צריכה לעשות בעקבות הדוח הזה כדי שלא נראה מראות כאלה שוב? אולי קודם כל נגיד שאנחנו מדברים בעקבות האסון האזרחי הגדול ביותר שהיה במדינת ישראל, וזה הזמן גם להשתתף בצער המשפחות ולשלוח תנחומים. בימים אלה שהכל קשה ומורכב, אנחנו מפנים עכשיו את המבט לאסון הזה. עבודת חקירה עשתה לטעמי עבודה מצוינת. היא עשתה את זה כבר בדוח ביניים ראשון ודוח ביניים שני, ועכשיו אפשר לראות את זה גם בדוח המסכם. אני מניח שכמו כולם לא הספקתי לקרוא את כולו, אבל בהחלט לעלעל בו. והוועדה נוגעת בדברים המדויקים, שאם נשכיל לקחת וליישם את זה, אז בוודאי שנוכל לקיים את ההילולות הבאות באופן גם בטוח וגם שמח. ואני חושב שצריך להסתכל על זה גם בעין יותר רחבה לגבי כלל האירועים שמתנהלים במדינת ישראל. וגם אני מפנה את כולם לעמוד אולי 274 בדוח, שמסכם את הדוח ומדבר על איזושהי תרבות רעה שקצת התנחלה במקומותינו, אולי בעולמות התוכן של במקרה הזה של האירועים תחת כיפת השמיים, אבל אני חושב שההסתכלות צריכה להיות יותר רחבה. אתה הרגשת את זה? מתוך אותה תרבות רעה, כדאי שנצא. אתה הרגשת את זה בעצמך? כשהיית פרויקטור, אילו אולי כל תרבות הסמוך ויהיה בסדר? שנה אחרי אסון אין תרבות של סמוך, אבל צריך אסון כדי שלא תהיה תרבות של סמוך. ואני רוצה להגיד שבעבר היה את המשפט הזה של הכתובת על הקיר. הוועדה מתייחסת לנקודה הזאת, היא מציינת את הכתובת שהייתה על הקיר, וגם מנסה להסביר למה הכתובת לא נמחקה מהקיר. והיא נוגעת בשלושה תחומים עיקריים, מדברת על אותם גורמים ישירים, על גורמי שורש, והיא מרחיבה הרבה מאוד לגבי הגורמים שאינם ישירים, הגורמים העקיפים. המקום שבו דברים שנכתבים, לא דברים שמיושמים, המקום שבו אין באמת משילות, המקום שבו אין לקיחת אחריות. וכן, זו תופעה שהייתה קיימת בהילולת הרשב"י במירון לאורך שנים ארוכות, ונכונה האמירה שהעובדה שלא היה אסון לפני כן היא הדבר אולי המפתיע והתמוה. כן, אבל צריך לומר ביושר, שלוש שנים אחרי האסון לא רואים שינויי עומק של ממש, חוץ מאותה מבואה שהובילה לאסון שנהרסה. כלומר, עוד לא שיתחו את ההר, עדיין אנחנו רואים חדרים צפופים באזור הציון. יש שינויי עומק. יש שינויי עומק, את ההר לא ישתחו לעולם, כנראה זה הר, אבל כבר לפני ההילולה שאני הייתי אחראי עליה, שנה אחרי האסון, בחודשים שלפני ההילולה הרסנו כ-80 מבנים ומתקנים שאינם בטוחים ושנבנו בניגוד לחוק. ההר היום נראה אחרת לגמרי, נכנסו לתהליך עמוק מאוד כן. של שיפוץ המשטחים שיש בהר, שלא היו ראויים לקיים עליהם אירועים מבחינה בטיחותית. כל החשמל בהר, שהמהנדסי בטיחות הצביעו על ליקויים מאוד חמורים, תוקנו. זאת אומרת, נעשו כבר הרבה מאוד פעולות. כל המתווה של ההילולה השתנה. אם בעבר התייחסו להילולה שלא ניתן לשלוט בכמות האנשים שבה, אז כבר בשנה הראשונה אחרי האסון הוכחנו שניתן לשלוט בכמות האנשים וניתן לעצור כאשר חורגים ממגבלות הבטיחות. ואני חושב שבשנה הנוספת אחרי, בשנה שעברה, עוד המתווה ישתפר עוד יותר ונפתחו משטחים נוספים לקיום אירועים באופן שיפזר את הציבור וייצור רמת בטיחות גבוהה יותר. אז נעשו כבר הרבה מאוד פעולות וצריך להמשיך. כן, אין ספק. צביקי טסלר, לשעבר פרויקטור ההילולה במירון, תודה רבה לך. תודה.